תביא את האינפורמציה, תקבל 20%. 10% מספיק. למה אתם לא מוכנים להבין שאני לא יכול להשתתף יותר במעשים כאלה, ריבונו של עולם? לא עושים מכה אחרונה, אחרי זה אלוהים גדול. איזה תחת השרטוט הזאת. איך אתה מדבר עליה? הייתי בטוח שיש פה יעלומים פלוס דולר. איזה בלגן, יאללה. יאללה, תגיד שלום. שלום. תראי, בלי ידיים. דבי, זה לא מה שאת חושבת.